מיינקראפט פה ביקשו, יאללה קיבלתם פרודיה חדשה. היי, אני בונה את הבית והולך לישון, הסקלטון כבר מחכה לי פה ראשון, ואין מצב אני יוצא מפה לבד, אילפתי כלב הוא עוזר לי מהצד. אני מרגיש שהמשחק ממש שונא אותי חזק, שהוא שולח ריפרים ובום הבית נהרס, וכאן הכל במכוון, היצורים יהרגו לי את הצורה, וכאן הכל במכוון, אולי יצא וארצח אותם עכשיו. תמיד כולם אמרו לי אתה אפס די תפרוש, אבל היום אני גומר להם את הראש. תגידו מי הזה שתקריפר פה השיר, הוא הזה תיזהר הוא בשיר. אוקיי, די נמאס כבר מהסקלטון, כמה קריפר מתפוצץ המון, אז בואו נחליף טיפה סגנון, נבנה לנו עם חומר אחר בשביל חיסכון. צריך רק TNT אחד טוב שיפוצץ במיינים וגם בלי בעיות, רק עוד אחד טוב, אולי עוד בצד הגזמתי. אם הוא יגיע ויקפיץ לי את הלב, אני אתקוף אותו עם משהו שהוא לא אוהב, וזה יהיה נורא חזק וזה יהיה אדיר. פאק, יש פה פיצוץ מטעם מוקש הדליק, תמיד כולם אמרו לי אתה אפס די תפרוש, אבל היום אני גומר להם את הראש. תגידו מי הזה שתקריפר פה השיר, הוא הזה תיזהר הוא בשיר. אוקיי, די נמאס כבר מהסקלטון, כמה קריפר מתפוצץ המון, אז בואו נחליף טיפה סגנון, נבנה לנו עם חומר אחר בשביל חיסכון.